יש לנו פה יום הולדת של יהב. די! אני רוצה חיבוקי. לא פוקי שוקי. אני רוצה חיבוקי. יפה. איזה כיף לנו, נכון? רגע. הבאתם לי מתנה? לא. למה? כי אתה ראש בננה. איזה כיף, נכון? רגע, בן כמה אתה יהב? בן 4, בוא נפתור. מי זה? מחיאות כפיים לשני החברים שלי? תשלחו להם נשיקה? לא לי, לחברים. לא לי! לא, סליחה, לא. אף אחד לא נוגע בזה. תרימו את זה למעלה. לא, ממש לא. זה הכי לא כאילו שיכול להיות. יופי. אתם יודעים שיש לי הפתעה בשבילכם? לא! בוא אני אגלה לך איזה הפתעה. תתקרב. אבל אל תגלה לאף אחד, בסדר? אל תגלה. כי מי שמגלה הופך לבגלה. אתה לא מגלה? רגע, אני אגלה קודם ליהב, רגע, אני אגלה ליהב, אחרי זה לאיתי, בסדר? טוב, אז קודם ליהב. יהב, אתה שומע? זה לא יהב. זה יהב? סליחה, רגע, איתי, אתה שומע? זה איתי? טוב, אני אגלה קודם ליהב. אל תגיד לאף אחד, בסדר? עכשיו אני אגלה ליהב. איזה כיף. לא שמעתי מחיאות כפיים. טוב, אני הולך להביא לכם הפתעה. רגע, אני אביא לכם הפתעה, חכו. תביאו לי ידיים. בואו. כולם לשבת. בטח. אני הולך להביא להם הפתעה. לא, שב. ילדים, אני הולך להביא להם הפתעות, אבל בתנאי אחד, שאתם לא זזים לשום מקום, בסדר? תגיד בסדר. טוב, אני הולך להביא להם הפתעות. לא, אל תבואו אחריי. מה אתם באים אחריי? אני הולך להביא לכם הפתעה. לא לבוא אחריי. טוב, אתם רוצים שאני אביא לכם הפתעה? יופי. יהב, בוא תשב פה. שב פה. שב. יש לי הפתעה בשבילך. מוכנים? טוב. איזה? מה זה הכיסא הזה בקולקל? טוב, הנה. לא, יאללה, תשב. מוכנים? בוא נעשה ידיים למעלה גבוה. יאללה, גם אתה? ידיים למעלה? איתי? חברים? כולם ידיים למעלה? מי שלא מוחא כפיים? מפסיד. היום יום הולדת, יום הולדת ליהב. כשאנחנו אומרים יהב, הוא לא מוסיף היי, היום יום הולדת, היום יום הולדת כפיים. חג לא שמח, זה לא קורח, היום יום הולדת לאיתי. יש, כפיים לאיתי. חג לא שמח, זה לא קורח, היום יום הולדת לאיתי. וואי, שמעתי רעש. מישהו בא. לא, אף אחד לא עומד. אתם יודעים למה? נכון, שהוא לא ייעלם. אם הוא יבוא תגידו לי. לא, אבל אנחנו צריכים לחגוג עכשיו את היום הולדת לאיתי וליהב, וכל הזמן קופיקו נעלם לי. מי לקח לי את הכובע? איזה שטויות הוא עושה. היי, שימו לי את הכובע. מי זה קופיקו? שלום, אתה אוהב אותי? טוב, עזוב לי
האף. הזווית האף. מה אתה עושה באף שלך? עזוב את האף. די. אני אעשה לו. אני פה. אתם רוצים לדעת פה? לא, לא, לא. לא לעמוד, לא לעמוד, לא, לא, לא. לא לעמוד. אני הולך להביא לכם הפתעה, אני רוצה שתשבו יפה עם כל החברים. מופיקו עצוב, אני לא יודע למה, כי אתם לא מוחאים לו כפיים. וואי, הוא עצוב, אולי הוא קיבל מכה. אני לא יודע מה קרה לו. הנה, הוא נותן לו חיבוק, יאב נותן לו חיבוק. גם איתי נותן לו חיבוק. איזה יופי. רגע, רגע, שבו. שבו. הוא רוצה לעשות לכם שלום. עוד פעם. הוא רוצה לעשות לכם שלום. תעשו לו שלום. יופי, תעשו לו שלום. לא, לא, תשבו, תשבו. עוד מעט. אני רוצה שתעשו לו שלום. הנה, הוא עושה לכם שלום. לא, לגר את האוזן. תגיד להם שלום. לא לגר את האוזן. מה, אתה לא יודע לעשות שלום? הנה, תעשה שלום, תעשו לו שלום. תשלחו נשיקה. לא לי לקופיטו. לא לי לקופיטו. הנה, הוא עושה לכם שלום. לא אצבע בפה. אתה לא תינוק. אתה לא תינוק. מה זה קשור עכשיו? אתה עושה ככה. מה אתה תינוק? לא, אתה לא תינוק. יפה. טוב, לא לשטוף ידיים. מה אתה עכשיו בא לשטוף ידיים שיום הולדת? תפסיק לשטוף ידיים. טוב. גירודי אופניים. אוקיי, מה אתה עושה כפיים? הוא עושה כפיים. טוב, טוב, עכשיו די ידיים למעלה. זה לא קשור, עכשיו לא עושים ידיים למעלה. יש יום הולדת ולא ידיים למעלה. טוב, אני רוצה שתלכו לו כפיים, תעשו לו כפיים. וואי, עוד מישהו בא. הלו? באמת? אוהב אותי? כן. מה לא? לא. לא אצבע בפה, אתה לא תינוקת. עכשיו אנחנו נביא את החבר השני. אני הולך להביא אותו, אבל אל תזוז. נכון, למה אני לא? הלך אני לא. הוא נחל על התוכס. לא ליפול. אני הולך להביא לך הפתעה, אבל חכה, טוב? הנה שב. שב תקבל מחשב. זהו, חברים, אני רוצה... ותקשיב למה שהוא אומר. היה פה מישהו? הלו. למי? זה פינוקיו! פינוקיו די, כל החברים הגיעו ורוצים לקחת לך שלום. די, אין, אי אפשר, אני יודע לשאול. אני בדיוק הגיע. טוב, עד שהוא יבוא אני מחכה לו. מי לקח לי את הכובע? מי לקח לי את הכובע? מה אתה אוכל את הכובע? זה שניצל? הוא אוכל, הוא רעב, הוא אוכל את הכובע. תפיק את הכובע, לא ככה, אני לא רואה כלום. אני לא רואה כלום. זהו, הנה. יופי. עכשיו תשב, ואתה יודע שעכשיו יש יום הולדת? מזל טוב. לא לי. הוא נותן לי נשיקה. היום יום, לא לי. ליאב, לאיתי יש יום הולדת. היום יום, לא לי. נכון. עכשיו אתה צריך להגיד להם שלום, אבל רק מי שיושב תעשה להם שלום, טוב? הנה, הוא עושה לכם שלום. תראו, תראו, הוא עושה לכם שלום. לא לאכול את היד. תעשו לו שלום. וואי, אתם יודעים איזה הפתעה הבאתי לכם? תעמדו על הרגליים. כל אחד בוחר חבר, כל אחד נותן יד לחבר. קדימה, קדימה. כל אחד נותן יד לחבר. בואו נראה מי רוקד הכי יפה, בסדר? אפשר
שלושה, אפשר שלושה, קם. לתת ידיים אחד לשני. שימי ידי, בידי, אני שלה, ויצא לי לקפוץ כולם. שימי ידי, בידי, אני שלה, ויצא לי, קדימה לקפוץ על רגל אחת. גליה, בטרים, יפהפייה. גליה, בטרים, יפהפייה. כולם לקפוץ על רגל אחת. בואו נקפוץ על רגל אחת. בואו נקפוץ על רגל אחת. ורקים בהתחלה. כל החברים עושים רכבת אחריי? אחריי? כולם אחריי. אחרי איתי ואחרי יאב, תעשו רכבת. קדימה חברים. קדימה להסתובב. ונרים ובסלעים תעשה רכבת, ומכל החברים אותך אני אוהבת. לה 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 לה. יפה, עכשיו כל הילדים יושבים, אני מביא לכם הפתעה. אבא, מה זה הכובע? איזה כובע? על מה אתה מדבר? אני לא רואה שום כובע. אתה סתם אומר כובע, כובע, כובע. אני לא רואה כובע, אני לא... וואי. אוי ואי ואי. אוי ואי ואי. אוי. תמר. לא, אל תיגע בכובע. הכל בסדר. לולי, את רוצה? אבא אומר לי לא לגעת בכובע. לולי. איזה שטויות. הנה אני נוגע בכובע. איזה חמוד לאב שלי. נכון, חמוד. בואו נראה מה זה הכובע הזה. אבא, מה זה הכובע הזה? איתמר. איתמר, לא לגעת בכובע. הכובע זה מסוכן. אם שמים אותו על הראש ואומרים את מילות הקסם. גופלה, גופלה, שופלה, צופלה. אפשר להפוך ליצורים, אבל לחזור חזרה זה בלתי אפשרי. אוי! מה פתאום? זה לא נכון. מה, זה כובע קסמים ילדים? מה, זה כובע שהופך ליצורים? אל תתערב בשטויות. הנה, אני לוקח את הכובע. טוב אבא, אני הולך לישון, לילה טוב, ואני לא מאמין לכובע קסמים. לילה טוב. איתי. לילה טוב. לילה טוב. אמא, לילה טוב. לילה טוב, מרשמלו. מרשמלו? לא, חברים, איתי. וואי, עכשיו אני אקח את הכובע של אבא שלי ואני אשים אותו על הראש. אתם מוכנים? אתם מוכנים שאני אשים את הכובע על הראש? שטויות, מה פתאום, זה לא כובע שהופך ליצורים. טוב, אתם יודעים מה נעשה? איך שאני אניח אותו לראש תגידו לי לא, בסדר? איתי, בסדר? יאב, בסדר? תקשיב טוב, איך שאני אניח אותו לראש תגידו לי לא. הנה, זה בני. זה בני. תקרא לזה שנה שלמה. די, זה מלחיץ אותי. פיצוץ של צחוק. לה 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 לה. איזה מעצבן. איזה מעצבן. מה העניינים? די, זה מעצבן. יש הפסקת חשמל. איפה החשמל? איפה החשמל?
ליד. איפה בבלי? אור בבלי. אולי צריכה ללדת, היא בת שביל, חושבת בחדר ילדים. אבל זהו, חוץ מזה נשמע. וואי, שמתי את הכובע, עכשיו אני אגיד את מילות הכסף. תעזרו לי, מי רוצה לעזור לי? רק מי שיושב ומוחא כפיים. מה שיש. סוכמוני. אבא עובד, אופלה. כתבתי בומבה. אופלה. גופלה. שופלה. אז הוא לא. אני הולך להביא את העוגת חפלול. העוגה או את הפיצה? גופלה, שופלה. לא, קודם פיצה. שמח לי בוקס. אל תדאג, קודם פיצה. יף, תראה מה קרה. ראית מה קרה? הוא לא מאמין. תיקח אותך את הצד. תשבו שאני אראה לכם. חכו, אתם לא מאמינים מה עשיתי. תקשיבו, תסתכלו עליי. כולם לשבת כמוני. עכשיו תעשו כמוני ככה. לא, אבל תשבו ותעשו כמוני. גופלה, גופלה, שופלה, צופלה. וואי, אני מצווה שאבא שלי יהפוך לקוף. וואי, אבא שלי תמר שמע את מילות הקסם. ואבא שלי תמר שמע את מילות הקסם, ותראו מה קרה. לא, איתמר, לא, תראה, אתה הופך אותי לקוף. אוי, מה קרה לי כאן, ילדים? מה קרה לי כאן? הפכתי לקוף? וואי, תראו מה קרה ליד שלי. מה קרה ליד השנייה שלי? מה קרה לטוסית שלי? היא שילמה לפיצות. אני הופך לקופים פה. 15 מגשים באחד, רגע. טוב, עכשיו כולם יושבים, ואני מזמין רק מי שיושב יפה ומוחא כפיים חזקות. אני מזמין את הילדים, לא, אני מזמין את הילדים שלו יום הולדת, בוא יאללה, בוא תעזור לי, בוא מהר. אתה מוכן? איזה חמודי. רגע, אני רוצה חיבוקי. אוי, קוקי מוקי. זה קוקי וזה מוקי. שוקי בוקי. קצת מגזים לפעמים. רגע, אתם צריכים לעזור לי. בוא נביא את הכובע. רגע, תעזרו לי. תסתובבו. לא ככה, מה אתה סביבוני? רגע, לא, תחכו ככה. אז רגע, אני אשים לך את הכובע על הראש. תגיד אופלה. צמחה לו גלידה על הראש. תגיד אופלה. מה אתה עושה? תגיד שופלה. לילה טוב. איזה חמודים אתם. תנו להם כפיים, חבר'ה, תנו להם כפיים. כל הכבוד לאיתי ולאה ולאלכס. אתם מוכנים? איתי, לאן אתה הולך? כל מי שרוצה הפתעה עומד על הרגליים האלה. עכשיו אני אשים שיר, וכולם לפי הקצב. שי, רוב די. אמר לעמוד. מוכנים? רגע. כל הכבוד לכל הילדים שמקשיבים לארץ. כל הכבוד. וכולם נתפוס! יום הולדת הנה בא מצד יום הולדת הנה בא כולם לצעוד אחריי. כן, אז להרים. יום הולדת הנה בא ואני שמחה רוקדת כי גדלתי בשנה גדלתי בשנה גדלתי בשנה יום הולדת אני עלי שמח כי גדלתי בשנה גדלתי בשנה גדלתי בשנה Let's go.
יום הולדת, יום הולדת, הנה בא. יום הולדת, יום הולדת, הנה בא. כל אחד בוחר חבר, מהר. אני בחרתי. מהר, מהר, מהר. תסיימי את הפעילות ואני גם... את רוצה עכשיו? אני אלך לראות אם אין לו. היום יום הולדת. מוכנים? כל אחד נותן יד לחבר. בואו נעשה את הריקוד הזה. לתת ידיים ולרקוד יפה. ואני נראית עכשיו ואני אומרת לבדוק לה. ושימי ידך בידי, אני שלך, את שלי. שימי ידך בידי, אני שלך, ואת שלי. להסתובב. היי גליה, בדמים יפהפייה. יא ביתי, יש כאן חגיגה, אז בואו נקפוץ, כולם ביחד, בואו נקפוץ מההתחלה, בואו נקפוץ על הרגליים, יש כאן חגיגה. רגע, עכשיו כולם יושבים פה? רגע. יופי, רגע, אני רוצה לדעת מי מכיר את השיר הזה. תקשיבו. איתי, אלכס מבקש שתקשיב. מי שטוב... איתי, בוא גם אתה. איתי, אלכס מחכה. בוא לידי, בוא. זה מה שאמרתי לאמא, זה כאילו... זה פחד. שטוב ככה הבטחות על שלהם. זוג ממותג מילדיי מסכנים ביחד, מה זה קוראים? מה אתם עושים? מה זה ספגטי? טוב, אתם רוצים שאני אביא לכם הפתעות? טוב, מי רוצה הפתעות? בואו נראה איזה הפתעה אני אביא לכם. אני יודע. שומרת, בסדר. לא יודע, טוב, אני הולך להגיד לכם הפתעות. איתי ויאב, רגע, איתי ויאב תשבו פה שנבין את ההפתעה. פה. מה? איתי יעקב, תקשיב לאלכס. יאללה, אני הולך להביא את ההפתעות. יאב, שב קוד, אני הולך להביא את ההפתעות. נו, קדימה. וואי, מה יש לי כאן? לא, יאב, שצריך לשבת עם החברים. אני כבר מזמין אותך וגם את איתי. רגע. דבר ראשון, אתם יודעים מה אני אוהב לעשות? אני אוהב לעשות חרב. אני אעשה חרב של אבירים, לא סתם חרב. חרב של... מכשול. טוב, אני אעשה חרב. יופי. פוינג. רציתי לקחת פוינג. טוב, אני אעשה חרב. בואו נראה. חרב לאיתי. איפה איתי? חרב? אתה רוצה חרב? אני אעשה לך חרב. רובה, נעשה לך רובה. לא, אני... עכשיו ליאב, אני אעשה... מה אתה רוצה להזמין? פיתה רוצה... מה פיתה? טוב, אני אעשה לו פיתה. הנה פיתה. פיתה מעצבנת. די, פיתה. טוב, רגע. אני אעשה קודם כל חרב. הנה. זהו, בלי שפיץ. הנה, עם שפיץ או בלי שפיץ? בלי שפיץ, זה מסוכן. הנה, כך. עם שפיץ. טוב. הנה, כזה. בלי, עם, בלי. כפיים ליאב.
רובה, אני אעשה לך רובה. הנה, נעשה לך רובה. לא, זה כואב, זה כואב. תביא אחד. טוב, לא, לשבת. אני מכין. לא, אני לא רוצה. לא, מי שלא יושב, אני לא עושה לו. לא. שבו. הנה, אני מכין. אני מכין. לא, יאללה, זה לא נעים. ואתה צריך לשבת. טוב? מה לי צריך להכין לכבדים שלך עכשיו. בסדר? לא לפחות עליי. די, אני רוצה להכין. די! מה זה הספגטי הזה? טוב, אני אעשה כלב קטן, בסדר? אני עושה רובה, הוא רוצה רובה. אני מאחלת לך שיהיה לי המלחמות, כל השם. לא, מי שלא יושב אני לא עושה לו. הנה רובה. כן. רובה כלב זה. זהו, נגמרו לי הבלונים, תשתרור. סתם, לא, מי שלא יושב אין לו בלון. עכשיו אני עושה כתום. אני עושה כתום למי שיש אף, רק למי שיש אף. למי יש אף? וואי, תראי! האיש הזה עשה לי שלום לזה. מה נשמע? במנוף. שבו, אני מכין אותו. וואי, תראו. עכשיו אני אעשה כלב. תראו איזה כלב. הנה כלב. יאב, אתה רוצה לחלק לילדים? איתי, אתה רוצה גם לחלק? איפה הבעיה שלך, אתה יודע? לא, אני לא רואה ילדים יושבים. ולכו אחורה. עוד אחורה. מי שלא הולך אחורה לא מקבל. בטח. איפה הוא? אתה לא אומר לי? שלום לך. לא? אז בסדר, אני יכול לתת כל המיסים. חכי לו את האוזן. הנה, אין לו אוזן. טוב. מי רוצה אדום? לא, רק מי שהולכים. יאב, תחלק לילדים רק שיושבים. שלום. כן. יאב, אם הם לא יושבים, אתה לא נותן להם. זה הענבים שלך. את הילדים אחורה. זה הענבים שלך. היום יום הולדת, היום יום הולדת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. חג להם שמח וזה להם פורח, היום יום הולדת. חג להם שמח וזה להם פורח, היום יום הולדת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. חג להם שמח וזה להם פורח, היום יום הולדת. חג להם שמח וזה להם פורח, היום יום הולדת. זה כמו של נויה? אני עושה שלבים, מי רוצה לראות? במיוחד בשבילכם, יום הולדת שמח, יום הולדת לכם. יאללה, אתה רוצה כלב? יום הולדת לכם, במיוחד בשבילכם, יום הולדת שמח, יום הולדת לכם, יום הולדת לכם, במיוחד בשבילכם, יום הולדת
עכשיו אני אעשה כלב. לא רוצה, אז ניתן את זה למישהו אחר ואני אתחיל לזה, טוב? מה אתה רוצה? בואי תקשיב. לך תיתן לה, לך תיתן לה. עכשיו אני אעשה לה. אז זה תעמוד שם, אני אעשה לה. אני אעשה לכולם, לכולם אני אעשה. עדיין מצלם, בסדר. אני אעשה לילדים בסוף. שמחה לילדים